לא, זה עובד, שיט. לא, רגע, זה עושה את זה מרגיל. הנה, עכשיו זה. כן. שזה הפוך. תעשה? זה עוד יותר מבלבל. אתה קופץ? לא. רגליים מקופלות. Oh yeah. וואי, תשתוק. נו, תעשה בקפליפ. יאללה. לא לראות, לא לרקוד. מה זה היה? כן. בקפליפ. אתה קופץ ומקפל את הרגליים. לקפל את הרגליים, לא להרים אותם. הוא פשוט מרים אותם, אני לא יודע מה הוא עושה. וואי. תקפל שם באוויר, תקפל. מביך. מביך. זהו, יאללה.